הכל בסדר? לא קשה. לחניה שלך פה? חניון שלך? כן. כמה עולה לחנות פה? כמה עולה לחנות פה? 10 שקל. 10 שקל לכמה? ליום? ליום? כן, כל היום. וואלה. הבנתי. טוב, תשמע, אני אגיד לך מה. יש פה קרקע, בהמשך, לקראת הגדר, פרטית. בן אדם קנה אותה בכסף שלו. שנייה, שתדבר... אבל הבית שלי יודע יותר טוב ממני עברית. הנה, דבר. אני פה עם חוסאי, העובד שלך. שאלתי אותו פה לגבי החניון, יש פה קרקע שאני יודע שהיא בבעלות פרטית. חלק מהחניון יושב על קרקע בבעלות פרטית. אתה מכיר? פרטית, פרטית, אחי. יושב על קרקע פרטית. לא, זה שלי, זה של בן אדם, כאילו, פרטית, זה שלנו, כאילו. כל הקרקע בבעלות שלך? כן, 25 דונם. מתעסק במקרקעין, הראה לי פה מסמכי רכישה שלו, הראה לי פה את החניון, חלק מהחניון לא יושב על הקרקע שלו, חלק כן יושב על הקרקע שלו. אמרתי לו... איזה בן אדם הזה אחי, מי? אני לא יכול לפרט, אבל באתי להסתכל קודם כל, לשמוע אותך, לשמוע מה אתה אומר, אתה יודע, לפני... אני רוצה, ייקח לי כמה דקות להגיע אליך, נדבר בעיניים.